לדבר היום, קהל קדוש ונכבד, מאזינים יקרים. ברוך השם, אנחנו זוכים לדבר באינטרנט, לקרב לבבות, במקום שיראו סרטים או יראו דברים לא טובים באינטרנט. לכל הפחות אנחנו מכניסים דברים של קדושה, של טהרה, של קירוב הלבבות. יש אומרים לי, מה זה אתה מופיע באינטרנט? אבל אני עושה בזה מעשה מרכבה. אני לא אומר לכם, זה אינטרנט לא טוב. נכון, יש, אפשר לכנס למקומות לא טובים, אפשר להשתמש בזה בטוב, אפשר להשתמש בזה לא טוב. כל אדם צריך להיות חכם, להשתמש בכלים הנכונים, ולהשתמש לראות סרטים של הצדיקים, לשמוע שיעורי תורה, ולחפש דברים טובים, ואפשר להשתמש בכלי. אמנם שהרבנים נגד אינטרנט ונגד הדברים האלה, למה שיש שם הרבה קלקולים שהתקלקלו, אבל זה אנשים שמחפשים קלקול, אז יכולים להתקלקל לא רק באינטרנט, יכולים להתקלקל ברחוב, יכולים להתקלקל בכל מקום. אנחנו עכשיו רוצים לדבר על רבי ציון ברכה, חזן הראשי של המקובל הילקי, הרב מורי ורבי עטרת ראשי, אני כבוד האבא, אבא, אבל הוא יותר מאבא, הוא היה אבא שלי. היה קורא לי בני בחורי, היה סנדק שלי, היחיד מכל הישיבה, ואני מעריך את זה, ואני מכיר לו טובה, ובניתי לו כולל על שמו, בניתי לו סלי מצרכים למשפחות ברוכות ילדים, ועשיתי בשבילו, ואני עושה בשביל הרב את כל הכבוד, עילוי נשמה והכל. מה שאנחנו רוצים להגיד על רבי ציון ברכה, שהיה חזן והיה לו קול נעים, היה עושה מעוולים בכוונות, אז היה לך נעים לשמוע את התפילה, את החזנות שלו, את המעוולים שלו, את התפילה, את הניגונים שלו, היית נהנה, וכולו לא היה אדום וזורח. ותראו אותו בתמונה, שתראו אותו, תראו אותו, ממש מלאך השם, היה ממש מלאך השם. הסיפור עליו, מה שאני רוצה להגיד לכם, שידוע גם כן, גם כן, שימושם של צדיקים, זה הכלים שלהם. מה זה הכלים שלהם? כמו הכובע שלו, הכובע של הצדיק, והחגורה. כתוב את זה בספרים הקדושים, שהכיפה או הכובע של הצדיק שלבש, זה סגולה שבן אדם ייקח את זה, וזה סגולה שאדם משים את זה עליו. ולכן אני זכיתי לבקש ממנו, הבאתי לו, קניתי לו לכבוד שבת, קניתי לו כמה כובעים לחול, קסקטים לבנים שהוא היה רוצה, הוא היה לבש גם לבן תמיד. אמרתי, רבי ציון ברכה, ככה הייתי בחור חמד כזה בשבילו כזה, אני רוצה קסקט אחד ישן שלך, שכבר די, אתה הבאת לך חדשים, אחד בשבילי, וזה הקסקט הזה שהביא לי, ובזה בשביל זה אני נותן קדושה לכם, לצופים, מהקדושת הקסקט של הרב ציון ברכה, ובשביל זה אני מסריד בקסקט שלו. וזה אני מקבל מוכין דקדושה, ואני מקבל הערה, ולהשרות עליכם קדושה ותערה, ולהביא לכם שפע ומזון בעזרת השם, בזכות זה. עכשיו אני רוצה לספר על הרב ציון ברכה, זה דבר פלא פלאים. הוא היה אז הצדיקים, אני רוצה להגיד לכם, הצדיקים בזמנם, לא היו מתפרנסים מכבודו של הרב שרבי, כמו המקובלים הגדולים, היו מתביישים לקחת מהרב, אבא שלי, בחיים שלו לא לקח כסף מהישיבה, לא קיבל כסף משכורת או דבר כזה, או... הוא לא לקח עד היום, הוא לא לוקח מקצבה של מה שיש לו,
הוא חי ממה שיש לו, לא, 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 לא. הוא יעזור לישיבה, אבל הוא לא ייקח מהרב. גם אני, לא, לא, חס ושלום, מה פתאום לקחת מהרב? כן. שום דבר, כלום, לא. הרב ציון ברכה היה הולך, קונה בננות, אשכולות גדולים של בננות, והיה אז בשוק מחנה יהודה, היה לו עגלה, עגלה מעץ, והיה תולה עליה את הבננות, אנשים באים, חותך להם זה קילו, זה שתי קילו, וגם בקשיש, גם יותר, אפילו שהיה נגיד קילו, היה שלא יהיה חלילה פחות איזה 50 או 100 גרם, היה מוציא עוד בננה או שתיים יותר, ברכה, היה אומר להם ברכה, נותן לאנשים בשפע, בננות. אבל דבר פלא פלאים היה לו, והיה יודע שבשעה שתיים, שתיים וחצי, הרב שרבי היה עולה לישיבה לתת שיעור קבלה, לתת שיעור בעץ חיים או בשאר כוונות, אנחנו היינו מעלים אותו לישיבה, היה תופס אותי פה בזרוע, היה לו חצי גם בכוונה גם כן לפעמים, והיה צוחק איתי והייתי מעלה אותו מדרגות, היה תופס אותי פה בזרוע כמו מקל, כאילו היד שלי היה מקל שלו, וככה היה תופס אותי והייתי מלווה אותו עד לישיבה, כאילו שמשיב אותו ונותן את השיעור, והבית הכנסת הייתה כבר מלאה, כל המקובלים היו יושבים, מחכים, יודעים בשתיים וחצי בצהריים, לפני מנחה, הרב אליהו חמד הוא חי עד היום, הוא היה גורס את השיעור, קורא את השיעור, את העץ חיים ואת השאר הכוונות, הוא חי עוד בישיבה, הוא מזקני הישיבה, נשארו מהדור האחרון, רבי אליהו חמד, רבי אורי נורי, אבא שלי, רבי שלום שמואלי, אלה שלושה שנשארו מהדור האחרון, מזקני הישיבה, נשארו, השאר זה כבר דור חדש, שאחי ראש ישיבה, גם כן במקובלים, נתתי לו את הכבוד, אני נתתי לו שהוא ימשיך ויחזק את הישיבה. אני גם באור ישראל, יש לי את הכולל של הרב שרבי שאני מחזיק, אבל ברוך השם שגם שירבה תורה בישראל, ברוך השם רב, ברוך השם נחזור לרב ברכה, היה בשעה שתיים, היה אומר ברבע לשתיים, אולי יותר נכון, מחירת חיסול. כאילו בלילה אתם עושים מחירת חיסול. ב-11, ב-10, אנשים עושים מחירת חיסול, כאילו לחסל את הסחורה למחר שתבוא חדשה. הוא בצהריים, כבר בשעה רבע לשתיים, שתיים, היה עושה כבר מחירת חיסול של כל הבננות שלו שנשארו לו, בשביל שהוא יכול לבוא לשיעור של הרב מרדכי שרבי. וזה היה פלא פלאים. היה יכול למשיך עד הערב למכור בננות. כי אנשים היו עומדים בתור, אצלו יודעים שהוא מקובל גדול ורב, והיה מוכר בננות, כולם היו רוצים והיה נותן בזול, והיה מוסיף לאנשים עוד בננות. היו אומרים, רוצים מרבי ציון ברכה לקחת את הבננות. אבל, אומר, אין, מחירת חיסול. ואם היה נשאר בננות, היה משאיר אותם, לא אכפת לו, לוקח את העגלה, לוקח את זה הביתה, ומה שנשאר בננות, היה משאיר אותם למחר, לא מעניין אותו שום דבר, מגיע לשיעור של הרב שרבי. זה היה דבר פלא פלאים, שדייקנות, דייקנות גדולה של המקובלים, גם האבא, האבא שלי גם כן, היה שהייתי בחור, אני זוכר, היה סוגר את החנות, היה לו, הוא היה סנדלר, והוא היה סוגר את החנות בשעה גם כן, 1:30, 2,
כבר החנות הייתה סגורה. אפילו שהיה בא מאוחר מהבית הכנסת, מהתפילה, מהכל, עם הכוונות, שהוא גם היה אחד החזנים של הרב שרבי, גם כן דייה מנחה ערבית, אבא שלי היה מתפלל, שנים, 40-50 שנה, אני זוכר, היה עומד שיבדל לחיים טובים, מתפלל מנחה ערבית, וכל אחד היה לו, רבי אורי היה מתפלל מוסף, כל תפילת נעילה, למי היה נותן הרב שרבי תפילת נעילה? לאבא שלי, שהוא היום במקום הרב שרבי והרב רבי ישראל אבוחצירא וסגן המקובלים, הרב כדורי, הוא היום עמוד, אחד מעמודי עולם, אדמו"רים מגיעים אליו, צדיקים, הכל בשקט, אף אחד לא יודע שום דבר, הכל בעצני הלכת. אז אי רצון שרבי ציון ברכה יעמוד לנו בתפילה, הוא בעד כל המאזינים, ועל כל הקהל הקדוש הזה, ועל כל הערוץ, וכן אי רצון לומר